היי חבר'ה! רגע, אני טיפה מרגישה מוזר. אוי, אוי, רגע, רגע, שנייה. אוקיי, הכל חזר. אוקיי, לא להילחץ. חבר'ה, מפגש שלישי כבר של מידוב ואני מסה בתלת ממד. אנחנו במקום נהדר. כיף שהצטרפתם אליי. זוכרים מה עשינו פעם שעברה? בואו, בואו, תראו. נכון. עשינו לחיה את כל החלק העליון של הגוף שלה בעצם. היום אנחנו הולכים להוסיף לה משהו חשוב, משהו שלי לא היה לפני רגע, שזה בעצם כל הגפיים, הרגליים והידיים. זה לכל דמות יש כמובן, ואנחנו נלמד איך לעשות את זה בדרכים שונות, וכמו שאמרתי, עם המון הפתעות וקיצורי דרך. חבר'ה, בואו נתחיל? יאללה. היי, אז הגענו חזרה לתוכנה, אני כבר פתחתי אותה מקודם, אז מי שלא פתח, אז תפתחו אותה רגע. יופי. היום אנחנו בעיקר נעשה עבודה, פחות נלמד דברים חדשים, את הרוב בחלק הזה אתם כבר יודעים. אני אשים דגשים על מה שצריך, תעקבו. אנחנו באמת נתחיל עם הרגליים, אני חושבת שחשוב לתת לה יכולת הליכה. אפשר להתווכח על זה, אולי רגליים טיפה יותר חשוב מידיים, אבל בסדר, ככה החלטנו. אז באמת זה להתחיל, אנחנו משתמשים במשהו שאתם כבר יודעים. קודם כל נלך למטה. אתם רואים את החלקים האלה? בשביל להוסיף רגליים, אתם כבר יודעים מה לעשות. בואו תנסו לעצמכם למי שחושב שיודע, ומי שלא, אז בואו תעקבו אחריי. אז בואו קודם כל נלך למטה, נתקרב טיפה עם הגלגלת, ואתם רואים, פה יש בעצם 4 שטחי גוף. 1, 2, 3, 4. בואו נתקרב עוד טיפה, רואים את הריבוע הזה, את הריבוע הזה, והוא מחולק ל-4. יש פה המון קווים, וזה טיפה מבלבל, אבל אפשר לראות. אנחנו בעצם רוצים להוציא את הרגליים שלה משני החלקים האלה. אם תוכלו להסתכל אפילו בגוף שלכם, תראו שבעצם הרגליים ממשיכות לחלק תנאי בו. אמנם לחלקנו זה לא בדיוק ישר כאן בצדדים, אבל לרובנו זה ממשיך בצורה כזאת או אחרת. אז אנחנו הולכים לסמן בעצם את שתי החלקים האלה. או בעצם שוב רק חלק אחד, כי זה מראה. אז רגע, נחזור לצד, שלוחסים 3 אם אתם זוכרים, צד. אנחנו רוצים רק את זה. כדי לפתוח בעצם את החלונית של לבחור חלק של שטח ולא איזושהי נקודה או קו, אנחנו לוחצים על קונטרול טאב, ולוחצים על פייס, בעצם על השטח. בעצם אני רוצה את החלק הזה. מעולה, ותראו, בחר לי את שני החלקים, כי בעצם זה מראה. בואו נחזור ל-1, נלך אחורה טיפה, ואני רוצה להוסיף לה את שתי הרגליים. איך עושים את זה? אתם זוכרים? נכון, אנחנו לוחצים על E. ותראו, צמחו לה שתי רגליים. הם טיפונת עקומות, אבל אנחנו כבר נסדר אותם. בואו נתחיל קצת לעצב לה את הרגליים. אוקיי. אני חושבת שלפני שנתחיל להזיז לה את הרגליים, אני רוצה לעשות לה עוד קצת מפרקים. אם תסתכלו, ברגל יש כמה מפרקים. יש לה פה אחת, ואז כאן זה הברך, איפה יש פה את הנקודה. ועוד מפרק עד לרגל עצמה, ועוד את הרגל, שברגל עצמה יש עוד מפרקים. אבל בעצם ברגליים בגדול יש שני מפרקים עיקריים, שזה השוק והירך. אוקיי. אז בואו נעשה חתך, גם את זה אתם כבר יודעים, עושים קונטרול R. ואני יכולה לעשות כאן, בגלל שאני רוצה בדיוק באמצע, לוחצת לחצן ימני. אז אני לוחצת על A, V, בואו נסמן את כל השטח של הרגליים, ונעשה כאן, ונבחר גם את החלק התחתון. טוב, כמו שאנחנו יודעים, באמת רגליים לא בדיוק נראות ככה. אנחנו צריך לעצב אותם קצת. אוקיי, סיימנו כבר את חלק הראשון של הרגליים. עכשיו נותר לעשות דברים שאתם כבר עשיתם ואתם כבר יודעים. נשלח אתכם קצת לעבודה עצמית, אני אהיה קצת מאחורה, אתם לא תראו אותי, אתם לא תשמעו אותי, אבל אני שם. אם אתם קצת מתבלבלים, לכו אחורה, תראו שוב את הסרטון, והכל יהיה שם. נתראה עוד איזה דקה?
חבר'ה, חשוב מאוד לשים לב. כשאתם תעשו את הדמות שלכם, תעברו הרבה בין הצד לחזיקת. מאוד חשוב כל הזמן להסתכל, לראות שגם מהצד זה נראה טוב. הרבה פעמים אנחנו עושים את החזית מושלם, זה נראה נפלא, מהצד נראה לא טוב. כל הזמן תעצבו בין החזית לצד ותראו שזה מסתנקרן ונראה טוב. סבבה? יופי. אז עכשיו אני באמת אמשיך לעצב את הצד. Well, my wife comes from the south side of Chicago. And when she first brought me back in 94, down in the basement of her childhood home, I found an old guitar. She said that was... חיה לשלנו כמעט גמורה מבחינת הרגליים, אבל אני רוצה להוסיף לה עוד משהו. בן אדם אמיתי לא באמת נראה ככה. אני רוצה טיפה להגל את הרגליים, שזה יראה קצת יותר מציאותי. מה אתם חושבים שאנחנו צריכים לעשות? גם לדעתי, כבר אמרתי לכם שככל שנוסעים לו יותר קווים, לא יותר מדי, אז זה יותר קל. אוקיי, נעשה לקו באמת באמצע, שחותך לה את הכל. שימו לב שזה באמת בצד, ולא בפרונט שלה, ולא בחזית. מעולה, לחצן ימני ואז לחצן שמאלי שיהיה בדיוק באמצע. בגלל שאני לא רוצה שכל הקו יהיה מסומן באמת, A ו-B בשביל לסמן רק את החלק הצדדי שלה, ובואו נגדיל אותה קצת. בואו נעשה אותה קצת יותר עגלגלה כמונו בעצם. יופי. נראה לי שהיא נראית טיפונת יותר טוב וטיפה יותר מציאותית, נכון? כי לאף אחד במציאות אין באמת איזשהו רגליים ישרות כאלה. אני רוצה גם קצת לעצב לה את הפרונט, שגם פה זה יהיה טיפונת יותר עגול. בואו נעשה את זה גם, נסמן, ונזיז טיפונת כלפי חוץ. אחלה, כבר נראה יותר טוב. דבר נוסף לעשות לפני שאנחנו מתחילים בנעליים, זה בעצם לגרום לגוף להיות חלול לגמרי, ולהמשיך את הנעל כיחידה אחת כחלק מהגוף. למה אני עושה את זה? כי אני לא רוצה בעצם לעשות שני גופים מורכבים, זה סבך לי אחר כך את העניינים עם התזוזה והאנימציה. לכן אני רוצה לעשות את זה כגוף אחד. אז בואו נלך לתחתון, נסמן את הפייס. קודם כל לעשות סקייל ולהקטין לכיוון הנעליים. ולמחוק את התחתית. אחלה. עכשיו אנחנו מוכנים לעשות נעליים. היי חבר'ה, איזה כיף. לא מבינה שהגענו כבר לבחור לחיה נעליים. טוב, חשבתי על כמה נעליים. באתי לשמוע את ההצעה שלכם. בואו, תראו. אולי חשבתי לעשות לה נעל כזאת? יהיה לה קצת עקב, טיפונת פתוח מלמעלה? לא יודעת. לא? טוב, נו. אולי נעל ספורט? נראה לי יכול שיהיה לה נוח ללכת, כאילו... היא תזוז עוד מעט, אז אולי נעל ספורט? טוב, תחשבו על זה. זה לא כל כך משנה. קודם כל אנחנו הולכים לעשות את המפרק של הרגל, אחרי זה קצת נחשוב על הגודל של הנעל, הצבע של הנעל, זה כבר המפגשים הבאים. בואו נתחיל עם הנעליים. אנחנו היום לומדים משהו קצת שונה. אנחנו מקישים על אי, אבל אז לוחצים על לחצן ימני. בעצם זה עושה לי איזשהו קו שטוח קטן, שאותו אני רוצה להגדיל לצדדים, כדי ליצור איזשהו שטח רחב יותר לנעל. ואז אני לוחצת סקייל, אני מקישה בעצם על S במקלדת ומגדילה. ממש מעט, לא הרבה. אתם רואים? מעולה. אני עכשיו רוצה לעשות את המסגרת, קודם כל, העליונה של הנעל. אז בואו נקיש עוד פעם על E ונוריד למטה, בקו ישר. שימו לב שאתם עושים את זה באמת בצד, כדי לראות שזה לא נוטה לשום כיוון. אחלה. עשיתם? מעולה. בואו תנסו את זה בעצמכם רגע. עכשיו... אני רוצה ליצור את המעטפת של הנעל. הציור הוא בעצם לעזר.
אז בואו נעשה קודם כל את השרטוט של הנעל מהצד, ואחר כך נמלא אותה. כדי לעשות את זה, אני רוצה להעריך את הפרונט של הנעל, את החזית. אז נקיש על A, ואז נקיש על B, נסמן רק את הפרונט של הנעל, רק את הקו של החזית, ורק אותו נמשיך. נלחץ E, ועכשיו בעצם נסרטט את הצורה של הנעל שיש לנו בציור. פחות או יותר, לא חייבים בדיוק אותו הדבר, זה איך שאני רוצה שזה יראה, זאת אומרת, אתם יכולים לעשות איזה טיפה שונה אם בא לכם. אז בואו נמשיך לסרטט את כל הנעל, מעולה, ונמשיך עד למעלה. עכשיו, אם תשימו לב, זאת אומרת, הנעל עצמה היא בכלל לא מתחברת לחלק העליון שלה. אז מה אנחנו עושים? אני רוצה בעצם לחבר את שתי הנקודות בצורה כזאת שהן יהיו אחת על השנייה. כדי לעשות את זה, אני מסמנת בעצם את שתי הנקודות. ולאחר מכן, אני לוחצת על Alt-M, שבעצם ה-M מסמל Merge, לאחד אותם. ברגע שאני מסמנת שתי נקודות ולוחצת Alt-M, אני מאחדת אותם. אז ככה בואו נעשה בשתי הפינות, תעשו את זה גם אתם. אחלה. אתם רואים שהקווים טיפונת לא ישרים. לפעמים העין שלנו רואה את זה בצורה ישרה, אבל לא באמת. לכן אני רוצה ליישר את זה בוודאות. אז אני לוחצת בעצם על Edge, אני לוחצת על הקו. ואז מקישה על S בשביל סקייל, Z זה מייצב לי אותו, ואז אני לוחצת על 0, בעצם שזה יהיה ב-0 מעלות ישר. ככה אני עושה לכל קו שאני רוצה ליישר. בואו נעשה את זה על כל שאר הקווים. עכשיו נמשיך בעצם למילוי של הנעל. אני רוצה בעצם לסמן את כל הקווים שיהיו לי כמסגרת למילוי. כאן אני רוצה לסמן בצורה שונה. נלחץ על Shift, נלחץ בלחצן ימני בעכבר. לכל אורך הדרך אני לוחצת שיפט, ואני מסמנת כמה גורמים בו זמנית. אחרי שסימנתי בעצם את שלושת הגורמים שרציתי, אני לוחצת על F, שזה בעצם פיל, למלא. אז בעצם אני הולכת לעשות את זה לשני הצדדים, אז בואו נעשה את זה מהר ביחד, נסמן את המסגרות ונלחץ על פילד, F. מאמץ אחרון וסיימנו. הדבר האחרון שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם להקטין את העקב. מי שכבר יודע לעשות את זה, להקטין את השטח בעצם, אני רוצה שתלכו תעשו את זה. מי שעדיין קצת לא בטוח בעצמו, בואו תצטרפו אליי ותראו מה אני עושה. בואו נעשה את זה. יאללה איזה כיף, אנחנו כבר מסיימים. נחזור למצב faces, שאתם רואים את הנקודות. כל מה שאנחנו צריכים לעשות לסמן את העקב, רק את השטח התחתון, ללחוץ על S ולהקטין. זה הכל. תקטינו את זה לא יותר מדי, שזה יהיה הגיוני, אבל גם אל תשאירו את זה רחב מדי. וזהו. זה הכל. וואו. הגענו לסוף. כן, גם הפגישה הזאת הייתה ממש ממש לא פשוטה, אבל ראיתם, אתם כבר יודעים לעשות כמעט הכל לבד. את זה אתם עשיתם. ואני גאה בכם מאוד, ואנחנו הולכים להמשיך ולעצב את הדמות שלנו. היא כמעט גמורה לחלוטין, בפגישה הבאה אנחנו הולכים לעשות ראש, וכבר תתחילו לראות שהדמות שלנו שלמה לחלוטין. יאללה חבר'ה, אני כבר מתגעגעת, רוצה לראות אתכם בקרוב. להתראות.